פה באולפן הזה התארח יאיר ניצני עם תוכנית תרבות חדשה שקראנו לה קצת גבוה. המחול הכי שווה, האומנות הכי מרגשת, סיפורים שעם ישראל לא כל כך רגיל לקבל בפריים טיים של הטלוויזיה, למרות שהוא ממלא את האולמות ואת התערוכות ואת המוזיאונים. משהו קטן משם, אחד האירועים הכי מבוקשים, סולד אאוט, שהתקיימו פה בזמן האחרון, שלשום, זה אירוע בשם פאצ'קוצ'ה, שאומנים לא מוכרים דווקא מתבקשים להעמיד את האומנות שלהם למשפט הקהל, בזמן מוגבל, יש להם 6 דקות ו40 שניות לכל אחד, משהו שהביאו אותו מיפן. ג'ייסון דונינולד כתבנו יצא לשטח, למשימה להביא את הסיפור של האומנים האלה בזמן מוגבל. הנה קטע קטן. אז נתחיל בנדב, שהוא סטודנט למדעי המוח, אבל הגיע לפה על תקן צלם חרקים. שנים שהוא מתעד בצילומי תקריב את החרקים שמגיעים אליו הביתה לעציצים במרפסת. עם הזמן הוא השתכלל והתחיל לביים את החרקים במטבח שלו. הוא מאלתר תפאורה וגורם לחרקים להיכנס לתוך ארץ פלאות שהוא יוצר. ככה לדוגמה הוא צילם את הגמל שלמה הזה על מאדים. השיא הקולנועי שלו הוא סצנת סקס של 2 חלזונות על קליפת קוקוס. מותר להראות דברים כאלה בשעה הזאת. כבר 8. ילדים של חלזונות צופים. יש עוד הרבה סיפורים שם בקצת גבוה עם יאיר ניצני. הערב כאן ב-10 אנחנו נחזור מחר אחרי המהדורה של 7. כרגיל חפשו אותנו ברשת בגייפי, הבלוג שלנו בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם. לירון, תודה. תודה גיא. בנו החדשות עם תמרי שלום. להתראות.